אתם זוכרים את אחמדי נג'אט? זוכרים אותו? בואו נזכיר לכם קצת. הוא היה ראש עיריית טהרן. בזכות הלשון החלקלקה שלו, הוא נבחר להיות נשיא איראן. אבל הוא לא הסתיר את כוונתיו בריש גלי. לא הסתיר אף פעם שצריכים להשמיד את מדינת ישראל. אבל אף פעם הוא לא אמר שאנחנו, האיראנים, נשמיד את מדינת ישראל. גם היום לא אומרים. גם היום אומרים, מדינת ישראל צריכה להיות מחוקה מפני האדמה. הם לא יגידו, אנחנו נשמיד. הם אומרים, צריכה להיות. לכן פה אנחנו לוקחים את האיומים האלה ברצינות רבה מאוד, וזאת הסיבה שיש התנגדות חריפה מאוד, גם שלנו וגם האמריקאים, וגם אולי קצת אירופה, אירופה לא כל כך, בנושא הזה של הקמת כור הגרעיני. הכור הגרעיני זה עוצמה. לתת בידיים של מנהיגי דת עוצמה, והם יהיו מעצמה גרעינית, שמכאן אי אפשר לדעת מי יהיה ממונה על הכפתורים, מי ילחץ ראשון, את איזה מדינה ישמידו, מה שבטוח, מדינת ישראל לעולם תישאר לנצח, לא יכולים לנצח את מדינת ישראל, ואין גם שום יכולת כזאת, בגלל ההתקדמות שלנו בטכנולוגיה, וגם בגלל שמעצמה הגדולה, ארצות הברית, היא איתנו, ולכן הדבר הזה בהחלט זה לא בעל ביצוע. עכשיו, בזמנו, אמר אחמדינג'אד, וגם אחריו ברצינו את זה עוד פעם, שבאיראן לא קיימת, לא קיים המושג הזה, הומואים או הומוסקסואל בכלל, לא קיים. אז יש הרבה איראנים שהם חיים בארון, הם לא מגלים ברחוב, ולא עושים מצעדי גאווה, ולא יוצאים מהארון בפרהסיה, כי מי שיאמר את זה בפרהסיה, הוא יקבל מכות, יקבל בצוהר, ואפילו עד כדי כך להרוג אותו בלי שום משפט, ככה זה דין האסלאם. עכשיו, שינוי מין, איפה זה שינוי מין הכי הרבה בכל העולם? איראן? להפתעה, נכון? מצד אחד, הם שמרנים, לא מוכנים לראות שמישהו יכול להגיד לה לעצמו, אני הומו, מותר לו. צריך לכבד את הזכויות שלו. מצד שני, אומרים לו, אף מילה, אתה תחיה את החיים שלך כפי שאתה, אני לא צריך לדעת מזה. לא בפרהסיה, לא מצדי גאווה. עכשיו, לגבי הנושא של שליט איראן שהוא הכל יכול. אחרי הסתלקותו של חומייני, בעצם מינה את עצמו עלי חמינאי. עלי חמינאי בעצם הוא מנהיג העליון עד יום מותו. עד יום מותו. הוא פוסל מועמדים לבחירות. הוא מכתיר מנהיגים. הוא קובע את השרים. הוא קובע מי הגרעין המצומצם סביבו. רק מי שעושה את דברו, הוא יכול להיות נשיא, יכול להיות שר, זה עלי חמינאי. כפי שאמרתי גם, אדם מתוחכם, אדם מאוד מאוד מפולפל, יש לו חוכמת חיים, ועשיר אחד העשירים בעולם. אני ברשותכם אתן איזה לגימה אחת מהמים, אם ישנן שאלות שרציתם לשאול שאלות ואני
אשמח לקבל שאלות, אם לא, אז אנחנו בהחלט נמשיך. נמשיך כמה וכמה משפטים על משפחת המלוכה, שחיים בלוס אנג'לס, באמריקה. בעיקר יורש העצר וליאת, יורש העצר וליאת, שזו רזה פעלבי. אבא שלו זה היה מוחמד רזה פעלבי, רזה שע פעלבי, וזה רזה פעלבי. הוא חי עם אמא שלו ואשתו וילדים שלו בלוס אנג'לס. שני ילדים של השע שמו קץ לחייהם, אחד נפטרה עקב סיבוכים בתחום הסמים, והשני, אחד האח בכור, שם קץ לחייו. אמרו שזה דיכאון או משהו כזה, אבל המשפחה הזאת לא חסרה כסף. הם חיים ברמה מאוד מאוד גבוהה. הם חיים בלוס אנג'לס, הם חיים בניו יורק, הם חיים בארצות הברית, לא אומרים במדויק איזה עיר, אבל הם חיים באזור הקליפורניה. יש הרבה תחנות טלוויזיה בשפה הפרסית באמריקה, במימון אמריקאי. שיום יום, יום יום, חדשות, מנסים להכתיר את רזה שע, הבן, יורש העצר, שהוא יהיה מנהיג איראן הבא. אבל בינתיים לא קורה כלום. בינתיים כל התחנות האלה, וכל האלה שמשדרים לאיראן, כל אלה שנותנים על איראן, השכם והערב, כמה שהמנהיגים האלה עושקים אותם, כמה שהם לוקחים את הכסף, במקום לתת תרופות, במקום לתת תעסוקה, במקום לפתח את התעשייה, הם מעבירים לטרור, וקונים, מפתחים נשק, מפתחים טילים נגד מדינת ישראל, מפתחים, משקיעים בגרעין שאין לו שום צורך בו, הדבר הזה מביא את האנשים לרחובות, אבל ברחובות איראן, כשמגיעים 5,000, 10,000 סטודנטים, או 20,000, זה לא מספיק. מהפכה לא עושים לא ב-20,000 ולא ב-50,000, מהפכה עושים במיליונים. בטהרן חיים למעלה מ-20 מיליון אנשים, 20 מיליון, יותר, אין מספר מדויק, עיר ענקית, ענקית מאוד, עיר יפהפייה, יש לה אתרים מאוד יפים, איראן ידועה שהיא עשירה בטבע, אתרי הטבע רבים, יש לה ים, יש לה הרים מושלגים, עושים שם אתרי סקי רבים, איראן ידועה שהיא מבחינת השטח ענקית, ענקית מאוד. והאוכלוסייה שלה ברובה ענייה, למרות העושר הנפט, אבל הם מאוד מתוחכמים, מאוד, מאוד בעלי חוש מסחר חד. ראיתם השר החוץ, זריף, איך הוא סיבב את מנהיגי אירופה על בניית הכור הגרעיני ועל ההסכם שנכתב על האמברגו וכל מה שקשור בנושא הזה של בניית הכור הגרעיני באיראן. הכור הגרעיני באיראן נמצא בכמה וכמה אתרים, זה לא באתר אחד, זה קרוב גם לעיר אספהאן ועוד בדרום מזרח איראן, כמה אתרים נוספים. אני מאמין שמדינת ישראל יש לה מידע מדויק על כל האתרים האלה של נשק הגרעיני. כאשר שואלים אותם, מה אתם צריכים נשק גרעיני? מה אתם צריכים את זה? כאשר העם שלכם רעב ללחם. זאת אומרת, גם לישראל יש נשק גרעיני, מה ישראל צריכה את זה? ישראל לא צריכה גם נשק גרעיני, תשאלו גם את ישראל, למה היא צריכה נשק גרעיני? אבל ישראל מעולם לא באה בפרהסיה ועברה שהיא מחזיקה נשק גרעיני. עכשיו, נאמר משהו על חיי החברה ועשירי טהרן. בטהרן יש, מתוך האוכלוסייה הרבה, יש בערך איזה 30 עד 35% עשירים. עשירים שהם אלפיון העליון. אלפיון העליון שאומר שהם בווילות,
במכוניות פאר, בשטחים ענקיים, בעלי ממון גדולים, בעלי מפעלים ענקיים. אנשים אלה, הם לא ידברו בגובה העיניים עם מישהו מרחוק. אלה בעלי מעמדות, אלה בעלי מעמדות באיראן, מאז ומתמיד. משרת בחצר של אחד כזה, בעל עמדה עשירה, לא ייכנס לסלון, יש לו חדר משלו בחצר הבית, ולעולם לא יעשה דברים, ורק אם המנהל שלו יגיד לו, אנשים האלה לא ייתנו למישהו לחתם את הבן, את הבת, לא באותה רמה הכלכלית וההשכלתית, להתחתן. לא יקרה. מאותה סיבה שיש הבדלי מעמדות. אם אתה עשיר, אז אתה יש לך מעמד גבוה מאוד. לא משנה אם אתה לא למדת, אבל אם אתה עשיר, יש לך עמדה כלכלית, אתה בהחלט יכול לקנות את עולמך, מכבדים אותך, כי אומרים אתה עשיר, בזכות הכסף שלך, גם יכבדו אותך, יגידו לך, אתה זוכר, אתה אדם פלוני ואלמוני, הוא בהחלט צריך לתת לו את הכבוד המגיע לו, כי בזכות העושר שלו, בזכות המסחר שהוא עשה, ובזכות המעמד הכלכלי שלו, מכבדים אותו. לכן יש באיראן הבדלי מעמדות. זה מאז ומתמיד. זה לא עכשיו, זה כל הזמן זה קורה. לכן איראן של היום, הציבור האיראני סובל קשות. מבחינה כלכלית, מבחינת חופש, דיקטטורה מוחלטת יש באיראן. לפני שנה, קצת יותר, ניתקו את האינטרנט לאנשים ברחוב. למה? למה? דרך הטלפונים שלחו וואטסאפים, אינטרנט, הביאו אלפי אנשים לרחובות בגלל ההודעות בוואטסאפים להפגין נגד המשטר. ניתקו את האינטרנט לציבור הרחב. בינתיים, מרוב טיפשותם לא שמו לב שהמטוסים, שהמסחר, הבנקים, הבורסה, האוניות, הכל קשור לאינטרנט. במשך שבוע, שבועיים, הפסידו מיליונים של כספים, החזירו את האינטרנט בחזרה. אבל האינטרנט היום מפוקח. מה זה מפוקח? יש להם מידע לכל מי ש... זה לא חופש ביטוי פה, עם כל הכבוד, שאתה יכול להגיד לשרי ישראל, לחברי כנסת, מה שבא לך. שם לא. אם אמרת, תפסו אותך, אני לא יודע מה יקרה לך. זה לא ככה, זה לא עובד כמה ככה. אין שמה. אמרת על מישהו, מעל בתפקידו, יש אופוזיציה, אבל אופוזיציה צריך לשקול מילים. לא כל דבר אתה יכול להגיד ולכתוב, כי יש מישהו שיבוא לשאול אותך, לחקור אותך, מה שאתה אמרת ומה שאתה התכוונת. לכן, איראן של היום זה דמוקרטיה, במרכאות, דיקטטורה בפועל. מנהיג העליון, עלי חמינאי, הוא קובע את הכל, ואני אשמח לקבל שאלות אם ישנם, אני אשמח לענות. כן. יופי, תודה רבה דוד על ההרצאה המרתקת, ממש ממש סופר מעניין. שואלים פה, דוד, איך אנשים לא מורדים? אם המצב כזה גרוע, למה אנשים לא מורדים? ציינתי את זה
אותם אנשים מורדים, הם מעט מאוד, לא הרבה. המרד בקרב הציבור, זה הפך להיות מתוך פחד, שאם תופסים מישהו שמרד, הוא נעלם, והמשפחה שלו לא רואה אותו, מאותה סיבה העלימו כמה מאות, אולי אפילו כמה אלפים, מאותה סיבה, גם יתר המשפחות פוחדות לשלוח את הילדים שלהם לרחוב. זאת הסיבה. לכן המרד מדי פעם היה, אם אתם זוכרים את הבחורה היפה הזאת, נדע, שהיא נהרגה ברחוב בטהרן, ירו בה נשק חי בתוך המפגינים, אפילו יש שיר על השם שלה. זה, הם לא מוחשים, תשמע, זה דיקטטורה. אל תחשבו שכאן זה דוחפים אנשים בכוח, יאללה, אוקיי, שם באים עם האופנועים, עם המקלעים, יורים בתוך העם, מי שנהרג, נהרג, מי שלא נהרג, לא נהרג. איראן זה לא אמריקה, איראן זה לא ישראל. חד משמעי. רציתי פשוט רק לומר לכם שעל אוכל הפרסי לא דיברנו, אבל אני אשמח בינתיים לקבל עוד שאלות, ובסיום אני אתן לכם עוד משהו קטן על האוכל הפרסי. תגיד, מי זה האנשים האלה שפוגעים במפגינים? זה המשטרה? זה המשטרה האיראנית? או שזה, יש את הכל האחרים, כל המשמרות מהפכה, או כל מיני כאלה? אני זוכר, אני ראיתי את הסדרה טהרן, אז זה יש משהו בסיג', משהו כזה, לא הבנתי מה זה בדיוק. בסיג' זה בעצם מפקדה, זה בסיג' צבאי לכל דבר, אלה החיילים של הבסיג', חיילים האלה מאיראן, הם גם באים בליבוש אזרחי. לא, אתה לא רואה אותם. הם נמצאים בכל מקום. איך אתה אומר, איך נקרא להם? שכירי חרב. אנשים האלה משלמים להם משכורות בכדי לשמור על השלטון. אנשים האלה לא עושים חשבון. באים, תופסים, מעלימים, צריך להרוג הורגים, ואם יש עבירת מוסר, אני בטוח ראיתם סרטים מזעזעים. יש לי פה סרטון, אני לא רציתי להעביר את זה לצפייה, כי זה מזעזע. תפסו אישה על עבירת מוסר, ככה הם קוראים לזה. שמו אותה בתוך מעגל, מסביבה 1,000 איש, וסקלו אותה באבנים עד שהיא נפטרה, עד שהיא מתה. אבנים! אתה רואה אישה, סגרו את הידיים שלה, שמו רעלה על הפנים שלה, וזורקים עליה אבנים, 1,000 איש. אין להם מוסר, אין להם שם ערך לבני אדם. ככה זה עובד. אז אתה לא יכול לבוא להפגין, כשאתה יודע מראש, תמך בראשך. היו הפגנות. היו הפגנות של סטודנטים, העלימו כמה, העלימו כמה מאות, עד עכשיו לא רואים אותם, זה מה שזה, הם פוחדים, בהחלט יש פחד. נעשה עם רחל כהן, בבקשה, רחל. לפני כמה שנים עשיתי סרט על התחנת הרדיו בחולון שהייתה לכם, וראיינתי מספר אנשים מאוד מאוד נכבדים, והסרט היה מאוד מרגש, התחנה עבדה וניסו להפעיל אותה, אבל כנראה באמת, כמו שאתה מציין, נסגרה. היו לה צופים בכל מיני מקומות בארץ, באירופה, ודיברו, בנוכחותי דיברו עם צופים שעלו לשידור. שאלה טובה, אני התייחסתי לזה במהלך הדברים שלי. התייחסתי לשיש בארץ, נכון לעכשיו, בערך איזה 5 תחנות כאלה, ו3 או 4 כאלה משדרים באינטרנט, בעיקר מוזיקה וגם קצת פוליטיקה וגם קצת חדשות, ויש גם, עדיין הן קיימות, התחנות האלה, ומשדרים בעיקר שירה פרסית, וגם פה ושם גם נושאים שהם פוליטיים בתחום איראן, אבל קחי בחשבון, זה הכל עדיין באינטרנט, והתאוצה היא
מאוד מאוד חלשה. המאזינים לא נוהרים לתחנות האלה, מכל מיני סיבות. מסיבה אחת זה או מחשב או פלאפון. היום להעסיק את הפלאפון במשך שעה, שעתיים, ומבלי לקבל שיחת טלפון, ולא נתנקט מהחדשות כאלה ואחרות, זה משימה לא קלה. תמיד ישלחו וואטסאפים, תמיד מישהו יפריע, תמיד בני המשפחה יתקשרו. אז זה מאוד מאוד קשה, זה לא משהו כמו טלוויזיה או רדיו, כפתור אחד פותחים, וזה בשיטה של פעם. עובדה, השיטה הזאת של פעם כנראה הוכיחה את עצמה ועדיין ממשיכה, ומנסים היום לעבור דרך אינטרנט ולהשמיע דרך אינטרנט, אבל עדיין ההרגל, השמיעה, היא חזקה, ההרגל הזה הוא חזק מאוד, דרך הרדיו, דרך הטלוויזיה, עם השלט, פותחים ורואים, ופחות שמיעה, ופחות תרגול הזה של האינטרנט, אפילו בדור הצעיר. דור הצעיר אמנם עוקב אחרי כל מיני אנשים, את שומעת שיש 200,000 עוקבים, 300,000 צופים, זה הכל נגיעות קלות ונגמר הסיפור, אבל לשבת מול תחנת רדיו, במשך שעה, שעתיים, לשמוע חדשות או לשמוע דברים של מומחים שמדברים על נושאים אלה ואחרים, זה כנראה משימה לא כל כך ישימה, לכן התחנות האלה לא ממריאות. לא ממריאות כי זו עובדה, עובדה קיימת. תחנת רדיו, תחנת טלוויזיה, שאין בה צופים או מאזינים, אז בעצם גם אלה שיכולים לממן אותם על ידי פרסומות לא יגיעו, כי רוצים תכלס, שמיעה, אוזניים, עיניים, כמה שיותר, אז ככה שזה גם מקיים את עצמו. התחנות האלה בעצם מתנדבות, האנשים האלה מתנדבים, הם לא מקבלים לא תמיכה ממשלתית ולא תמיכה עסקית מאף אחד. אם יש להם פה, כמו הטלוויזיה הקהילתית שלנו, מדי פעם חסות של בעל עסק זה או אחר, בקושי, איך אומרים, אפשר לקנות כמה דיסקים למצלמות, גם הם אותו דבר. אלה עמותות שחיות מתרומות. זה לא כסף ממשלתי שאפשר לבוא להגיד, אני רוצה עכשיו תחנה חזקה בשפה פרסית, ולשדר לכל העולם, בכללם גם תוך איראן. הייתה תחנה כזאת. התחנה הזאת נסגרה בגלל חוסר תקציב ממשלתי. ולדעתי, זה בכי לדורות. מר זאב מלצ'ר, בבקשה. כן, אני בדיוק כתבתי, זה בדיוק אני מסכים לדעתו של המכובד הזה, הוא מוכר לי גם בפנים, לא יודע מאיפה. ולדעתי, גם מבחינה ביטחונית, אני הייתי גם כמערכת הביטחון, ואני לא מבין. הנה, אני כתבתי, מדוע לא מחדשים תחנת הרדיו הפרסית? כי אני מבין שאפשר דרכה להגיע למנייני איראנים ללא אינטרנט, ולהעביר מסרים לתושבים מבלי שהם יסתכנו. הם פותחים רדיו בבית, אף אחד לא יודע מה הוא שומע. לדעתי, המוסד והשבת צריכים לעודד חידוש התחנה הפרסית. אז זה, איך אומרים? אני זורק לך כפפה, ועוד אנשים כמוך שצריכים להעלות את זה. יש אנשים בכירים מאוד ממוצא פרסי, יש לי גם קרוב משפחה שהוא ממוצא פרסי, שהיה בשבת, והם צריכים להעלות את זה, בגלל שזה באמת, העובדה שאתה אומר היום, שגם מלמדים, מה שפעם לימדו ערבית, היום כבר ערבית לא מלמדים 5 יחידות, אלא מלמדים יותר פרסית. אני יודע, הבן שלי למד 5, היום כבר עושים את זה בצבא. אז אם מלמדים פרסית בבית ספר, אז זה עוד יותר חשוב. וזה לא תחנות השקעה, זה רדיו. רדיו זה לא השקעה גדולה, יש להם הרבה תחנות ברדיו, בארץ, שמשדרות עם תקציבים נמוכים. לא צריך תקציב של מיליארדים להביא שם, אני יודע, זה, אבל לדעתי צריכים, בייחוד שהיום שאנחנו, ואני יודע גם מריטה שסיפרה בזה, שהאיראנים מקשיבים למוזיקה, והם רוצים לדעת, והם קשורים, זאת אומרת, הצעירים, לא אלה שמתנגדים. אז לדעתי צריך מצרים את הכפפה. אני קודם כל מודה לך על העצה ועל על התמיכה בנושא הזה, ואתה מזדהה עם הדברים שלי. אני כאן, זה המקום לפרסם את הטלפון שלי, שמישהו מעוניין לתת תמיכה בנושא הזה של פתיחת הערוץ הפרסי, לא באמצעות אינטרנט, אלא באמצעות גלי רדיו,
שהם יכולים בהחלט לשדר מפה את מה שאנחנו רוצים לשדר, אני אשמח, בבקשה, תרשמו לפניכם, הטלפון שלי זה 052-258-0092, דוד מוטאי, אני שוב חוזר על המספר 052-258-0092. עכשיו, רציתי לומר לכם דבר נוסף, הנושא הזה של תקשורת. היום, האיראנים, מנהיגי איראן, מאוד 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 מקושרים על הנעשה בתחום התקשורת הפרסית מחוץ לאיראן. היום, בתוך איראן, פעם היו שם למעלה צלחות, לוויין, מחרימים להם את הצלחות לוויין, בכדי שלא יראו תחנות שידור טלוויזיוניות מחוץ לארץ, מאירופה, מכל מיני מקומות. אבל יצא אינטרנט. גם את האינטרנט הם מגבילים, לא נותנים לצעירים ולתושבי איראן לראות את כל מה שמשדרים נגד השלטון. פה ושם שולחים להם סרטונים שנגד השלטון, וצוחקים על השלטון, ואומרים להם ונותנים להם רמזים שהשלטון הזה הוא מושחת. אבל עדיין השלטון הזה שולט ביד רמה שלא יודע, אינני יודע לומר לכם במדויק, אפילו בערך לנבא השלטון הזה, אם הוא אי פעם יעזוב, אלא אם כן, להסתלקותו של מנהיג העליון, עלי חמנאי, מנהיג הדת, הוא המנהיג הרוחני, שהוא נבחר לכל ימי חייו, עד שהוא קיים, שלטון האיראני, במתכונת הזאת, כנראה יחזיק מעמד השלטון הזה, ולא נראה לי שמישהו פה מאיים עליו, אלא אם כן יעשו טעות פטלית, וילחמו באמריקאים, וילחמו בישראל, ויזדקו טילים נגד ישראל, ואז יכול להיות מצב שהמנהיגים האלה יחוסלו בצורה זו או אחרת. נכון לעכשיו הם לא טיפשים, הם מספקים נשק לאויבים שלנו, הם בעצמם, נכון להיום, יש להם למעלה מ-700 הרוגים בסוריה, מאז שתוקפים אותם בסוריה, מאז שהם נמצאים בסוריה, יש להם בסיסים בסוריה. עובדה, עד עכשיו, בהסתלקותו של קאסם סולימני, שעכשיו יש טיל על שמו, רציתי להרחיב בקטע הזה, אבל בסדר, יש טיל חדש על שמו, שזה למרחק של 1,400 קילומטר, 1,400 קילומטר. אני תמיד שואל את עצמי, אני אומר, ריבונו של עולם, איזה גבול לנו יש משותף עם איראן? מה לאיראן ולנו? אנחנו מרחקים ששלוש וחצי שעות טיסה מפה עד לשם. מה יש לנו משותף איתם? הם רוצים את מדינת ישראל הקטנה הזאת, לעשות אדמה חרוכה ולהעביר אותה לחיזבאללה, להעביר אותה לחמאס, להעביר אותה לפלסטינאים, אבל בינתיים הם מאבדים חיילים, איבדו את מפקד העליון שלהם, קאסם סולימני, ונכון לעכשיו, המצב הזה, הם עדיין משקיעים כספים, משקיעים מיליארדים בלבנון, דרך חיזבאללה, דרך סוריה, מממנים חיילים, עושים אימונים לחיילים, נותנים להם נשק מתקדם, אבל בינתיים, ישירות, הם לא מסתכנים לעשות טעויות נגד מדינת ישראל. כן, קודם כל, אני רוצה להודות לך, גבריאל, להודות למנשה, להודות ליוחאי, להודות לכם הצופים והאנשים שנמצאים איתי כבר שעה וחצי. אני רוצה לומר לכם שהרצאה על איראן היא הרצאה מרתקת. הרצאה על איראן היא עשירה מאוד, גם בתמונות. לצערי לא יכולתי להעביר עוד הרבה תמונות, אבל בעזרת השם, כשידרש להרצאה נוספת על התחכום האיראני ועל ההתפתחות האיראנית ועל הטכנולוגיה האיראנית ועל הבזאר האיראני ועל הסוחרים האיראנים, כל הנושא הזה והשוק הפרסי והשטיחים הפרסיים, הדברים האלה בהחלט יכולים לבוא לידי ביטוי בהרצאה הנוספת. אבל לקראת הסיום אני רציתי במש בדקה או שתיים לספר לכם על האוכל הפרסי. האוכל הפרסי
אוכל מאוד מאוד בריא, אוכל טעים, אוכל שהוא ברובו בנוי ומבושל, בהרבה ירק, פה אנחנו רואים תבוך אדמה מבושלים עם אורס, זה מה שנקרא תהדיק, התחתית של הדיק, של הסיר. האוכל האיראני, יש בו הרבה ירק, יש בו זעפרן, יש בו צנון, יש בו ירק, הרבה ירק, יש בצל. האוכל האיראני הוא קל, הוא קליל, הוא לא כבד, הוא פחות שומני, והאוכל האיראני גם טעים, ובהחלט האוכל האיראני, אם אתם מזדמן לכם ללכת במסעדה איראנית, יש בהחלט מטעמים שאתם פשוט תלקחו את האצבעות. לכן, האוכל איראני בעיר בארץ, יש כמה מסעדות פרסיות בתל אביב, אתם בהחלט יכולים ללכת וליהנות מהאוכל הפרסי. אני שמחתי להיות כאן, תודה לכל אחד ואחת מכם על הסבלנות שלכם ועל השאלות שלכם, ובעזרת השם אנחנו עוד נתראה בהרצאה נוספת יחד איתכם להמשך הדרך. תודה רבה לכם.